Parsha Shavuot, Parsha Snuse. In America, Nuse, in Yitzchak, it's Baloyesro. Is Nuse, Zoresh Nagashen. Is Mamash Men HaShemayim, Nuse, Zoresh Nagashen, Vin Shmenun, Rav Gershon, Zal Obgoyim Ver and the Mazlo, Obgoy Marlo Marlo. Right. In Zung Avot of the Parsha. Bederch Klal, is Nuse, Takashav Asnuch Shavuot. די הוא נעשו לדזמין השבס פר השביעס. אבל בדרך כלל, ידעסה למה לשבס נוח שביעס. היא זקרת שנראה בפליק זוג מבזנזיידן, פליק מגיע בנוסוי, פליק מן... היא דקרס את הפר שפינטר. היי ספינים? כן. אתה גדוק את השבס נוח שביעס, היא פינק את הצרגמחת. אז דקרס את הפר שפינטר, פליק זוג מבזנזיידן, היא זעשים מן היד העין על הפועל הזה. יפה שסנוסה, פליק קראת שנראה בפנדון זיידן, פליק תדעו, פליק נחתים, יד רעין הזו יוסם חסטויר, יד רעין הזו לא ילזם. אין... אבוס? בסך הליס בנקריס עתאי? יא, פליק מחר, סך הליס, פליק תפיל למחן הזו יוסם חסטויר, נוח הצימה, נוח הבית זרישם, בית שיין. שיין. חזור מהוות, פין רב מנדל רימנדבר. הוא עושה עוד גזוק, דרוב ומשאר הפליק סנוף זוגנאוץ, אז הגיד הזה, נוסה זרויש בני גרשן. גרשן זה הרמז, אף מנשן וזה נהנה, זה נשכח לשול עמדי. אבל גרשן עליי נסגן הגוי סומן, שבסע הרמז, אף מנשן זה גבור מפטרים גאו, ובדמי לזוג, כי גרשיני היום מלסתפר בנחס בייס השם, לאי מלך עבוד. אמרו למנשן ספטרים, מאפיל תשכתה מיידיש כעת. איז שבס נוח שביעס, אותו גדול, ואין על הדרויל. וחסידי שואל אותו שבס נוח שביעס, אז שבס נוח שביעס. זה נחדוד השפועת משביעס. תשלים מכל שיבו. איז די שבס נוח שביעס, איז אותה כוח יד רעין אפילו ועשי גרשן, איז ניש גרשן בדיר, זה אגיד את זה, אבל אפילו מן שמוס פזה הידוס, איז אהלה כנן דרויבן. זה שבס נוח שביעס, כן אהלה דרויבן, בני מרורי, אפילו מן שזה נפביטרת, אהלה כנן דרויבן. אמרו לנו הרגעים בחבר'ה. חס, הקר שינו. הקר שינו. אפשר, אמרו לנו הרגעים בפסח חבר'ה, פרשס נוסה, שבס נוח שביעס, יש דור זה גבין החבר'ה גרישים, זו נשויסן. אבל ראית נוסה, אבל שחסת נוסה זו יש נגר שם, על הגרישים נחסנו. אם זו כזה, דבר זאת את וחרטוני, אז נצגמח את הבוחר והסיין, אם אנחנו נצחסנו. אז את וחרטוני, אז נצגמח את הבוחרים, והסיין, אם אנחנו נצחסנו. אבל כפון, נוסה זו יש נגר שם, ואין שחור נגר שם, זו בין דרויבן, מעלו מעלו. אין דרייב של אלף מסל הרובגן, alle nune pingeten gesehen von uns nach das berochne zegashmis zusammen da zluch auf amoid geholfen in hier wie kann es wie so gut uns nehmen noch sei von ufes in da ich habe zusammen grüß a spus in zusammen da kasha was noch schwie so bringen da spus in schwie es in so zeh zusammen sarbe ich es geil wir noch den nasim da du so von uns nuse das paar paar schis von den nasim das ja ist יברך השם משתנך, יושם פנדך ופנדך ופנקו, איס השם פנדך ויסמכו שולם, ראה שזאת יברך השם במומן, זאת אומרת סך גלת, וישמריך בין המזיקים, יואר השם פנדך ופנקו, זה נכוח מסו במטור פונות, מסגר את הנטור ולשמיים, איס השם פנדך ויוסם לך שולם, ונוצא קדש ברוך הקייל למח סבוך על יסור לאלו השונם, אשר תודה שזה נצאה לי ישיס. ממש, קייל... נסחיס פנדזיידנו וספיס רפאמנס, יפה על הצדיקים. Yeah.